נראה לי שבארץ ראשי ערים ואחרים שכחו את זה, כי עכשיו תחת כל, לא תחת כל עץ רענן, כי כבר אין עצים רעננים, אבל כדי לפתח כבישים, מכיוון שאנשים חייבים לנסוע לעבודה או לכל מקום ברכב, אז פשוט עוקרים את העצים כדי לעשות עוד ועוד ועוד כבישים. אז חברים, משרד התחבורה, שרת התחבורה, תזכרו את הדברים האלה שבן גוריון אמר. בריאות, עצים זה בריאות.